המצגת הזאת, אחר כך אני אוסיף כמה דברים משלי. הסיפור הפעם יעסוק בנושא הפתרון הסופי, השלבים בהשמדת העם היהודי. קודם כל נסתכל על ציר הזמן שבה התרחשה השמדת העם היהודי. התחלנו בפלישה לברית המועצות, על כך דיברנו בשיעור הקודם, ושלבי ההשמדה, השלב הראשון, בורות הירי, נדבר עליו, את הסיבות מדוע עוברים אל השלב השני, מסורת הגז, אל המעבר אל מחנות ההשמדה התלויים, והשלב הרביעי והאחרון, צעדות המוות. שימו לב, באמצע ציר הזמן שלנו, בין השלב השני לשלב השלישי, תתקיים ועידת ואנזה, בה יוחלט ויוכרז על הפתרון הסופי כמטרה עליונה ומרכזית, ועל כך יהיה שיעור נפרד. קודם כל נסתכל על מפת אזורי ההשמדה. שימו לב, רוב מחנות ההשמדה הם במזרח, נדבר גם על כך. ועכשיו יש לנו בורות המוות. מטרתם העיקרית של האייזנטרופן, צבאות הסער, המבצע של ה-SS, הייתה לעבור מיישוב ליישוב מאחורי הצבא הגרמני שכובש שטחים, תוך כדי התקדמות של הצבא, של הוורמאכט, ולאחר מכן לאסוף את היהודים שגורו שם ולרכזם בקרבת מקום. אמרו ליהודים שהם נשלחים למחנה עבודה או לארץ ישראל ושילכו איתם מהציוד. אנחנו יודעים שיטות הנאצים זה הטעיה ורמייה. לאחר שריכזו את היהודים הובילו אותם למחצבה, לעמק, לגיא או לשדה פתוח, זאת מבלי שהיהודים ידעו בכלל היכן הם מובלים. יהודים הובלו את שפת בורות, לעתים חפרו את הבורות אפילו בעצמם או נכנסו לתעלות שהיו מוכנות מבעוד מועד. שם עמדו בורות הירי, אמרו להם להתפשט ואז ירו בהם. יהודים התמוטטו את ספון בורות. שתי דוגמאות לבורות מוות. האחד סמוך לגטו וילנה שבליטא. זמן קצר לאחר הקמת הגטו הוצאו אנשים אל פונר לידי הריגה, אתר השמדת המונית בגטו. קורבנות נורו על שפת הבורות שהפכו לקברי המונים, ובתקופה של חצי שנה נרצחו 2/3 מיהודי וילנה, כ-80,000 יהודים. בקייב, בירת אוקראינה, הנאצים פרסמו מודעה שקראה ליהודים להתאסף לקראת מעבר ליישוב אחר. המוני יהודים מתרכזים, הם הופכים אל בב יער, גם שם מוצאים מדברי הערך, מתפשטים, מתקדמים אל קיר הגיא שעמד שם, ונורו בתוך יומיים 33,771 יהודים. לאחר מכן הנאצים ניסו לטשטש את תקופות הרצח על ידי שרפת הגופות. נסתכל רק במפה, כאן גטו וילנה, פונר, עמוק לגטו, בגטו שונים את ידי היריות, ובב יער. עכשיו, מהם הסיבות למעבר מרצח ובורות ירי אל השלב השני במסורת הגז? קודם כל, שיטת רצח זו בעיני הנאצים הייתה איטית ומסורבלת מדי. האחדים הרוצחים התקשו להתמודד עם המוות האיטי, עם המגע עם הקורבנות, הם התלוננו על עומס נפשי, אפילו נתנו להם קצת אלכוהול כדי שישכחו מהדברים שהם עשו, ולמחרת בבוקר הם המשיכו ביריות. ובנוסף, שיטה זאת גלתה גם כבזבזנית ולא יעילה, כיוון שהיא דרשה עלות גבוהה של אמצעי השמדה. כדורי נשק של הרובים שחיוניים להמשך הלחימה, ודרשה כוח אדם רב, ולכן הוחלט לעבור אל השלב השני שהוא מסייעות הגז. השלב השני בהשמדת העם היהודי הם מסייעות הגז. בשלב זה החלו לרצוח במקום קבוע שאליו הובלו הקורבנות. לצורך כך מקימים מחנה השמדה הראשון בחלמנו, מכיוון שעלה בעיר הגדולה לודג' בפולין. ראשונים שנשלחו אליו היו דווקא יהודים שלא עובדו בכיתות, בשלב מאוחר יותר נשלחו בו גם יהודים מגטו לודג' ומגטות אחרים של גז. בשיטה זו היו דוחסים כמה עשרות יהודים למשאית. הייתה המשאית התפוסה ומכניסים את צינור המפיק את האגזוז. מחברים את הצינור מהאגזוז אל תוך התא שבו היו דחוסים היהודים. הנהג מקדימה היה נוסע מספר דקות, היהודים בתוך המשאית ומתים מפליטת הגז, וכך החלה מנובמבר 41 השמדה באמצעות חנק וייצור מסייעות גז. קודם כל, כאן מחנה חלמנו, אלה מסייעות גז, שימו לב, חלקם אפילו הוסבו כאמבולנסים, היהודים היו עולים אל התא, כאן אתם רואים את הצינור, את המחובר מצינור המפלט אל התא. גם כאן ישנה סיבות למה לעבור משיטה כזו לשיטה אחרת, לשלב השלישי. קודם כל, הסיבה למעבר לשיטה הזאת הייתה למנוע את התלונות של החיילים הגרמנים
ישיר שהיה בבורות הירי, כדי לחסוך בכדורי ירי. אבל גם לשיטה זו היו חסרונות בעיני הנאצים, היא לא הוכיחה את היעילות הזו שם. הרצח לא היה המוני ומהיר, כי לכל משאית יכלו להכניס רק כמה עשרות של יהודים, והיה צורך לפנות את הגופות. ממש לנאצים יש סיסטמה, וצריך להעלות את היהודים אל הארגז של משאית, לנסוע, לפנות את הגופות, לנקות את הארגז, להחזיר אותו למחנה, גם כאן בשיטה איטית מדי ולא יעילה. השלב השלישי הינו מחנות ההשמדה. אני מזכיר בין השלב השני לשלב השלישי להתקיים ועידת ואנזה, וכך בשיעור הבא. עכשיו מוחלט על הקמת המחנות הגבול מחנות ההשמדה. עכשיו נזכור כיצד התבצעה ההשמדה במחנות. נתחיל במבצע ריינהרד, הקמת המחנות בלז'ץ, סוביבור וטרבלינקה. השם הוא שם צופן על שם ריינהרד היידריך מראשי האס-אס, גם בוועידת ואנזה השם הזה יעלה שוב. המבצע על שמו, הוא נמשך כמעט כשנתיים, הוא חלק מהותי מהפתרון הסופי של הבעיה היהודית. הרקע לביצוע ועידת ואנזה, אשר ביקשה למהר ולחסל את כל יהודי אירופה בקצב מזורז יותר. מטרות המבצע היא הקמת מחנות קבועים, שבהם ישמיד אותם היהודים במסגרת הפתרון הסופי. ראשית, גירוש היהודים ממחנות, ההשמדה, החרמת חצי האש של הקורבנות, מעבירים את חצי האש לגרמניה, ובמחנות עצמם תתבצע ההשמדה. במקביל לירי לבורות הירי למסעיות הגז, הוקמו במסגרת המבצע 3 מחנות בלז'ץ, סוביבור וטרבלינקה. כשאנחנו חוזרים אל המפה, אנחנו רואים את המיקום שלהם, טרבלינקה, סוביבור ובלז'ץ. קודם כל הסיבות והגורמים שקבעו את מיקומם של מחנות ההשמדה. מקום מרוחק ומבודד ככל שניתן מריכוזי אוכלוסייה. המחנות נבנו במקומות מוצבים כלפי חוץ כחלק מהטעיה וההונאה שנועד להכיר את עצם קיומם. קרוב לשטחי בית המועצות הכבושים. במיוחד גם היה חשוב לנאצים שהמחנות יוקמו רחוק מגרמניה וממערב אירופה, מחשש שההשמדה תגרום להתנגדות מצד הגרמנים. רחוק מהעין, רחוק מהלב, לא מתבצע בכלל ההשמדה של העם היהודי. עוד שיקול זה קרבה למסילות רכבת שיאפשרו את העברת היהודים אליהם בקלות וכן את העברת חצי ערך בחזרה לגרמניה. לפני אפילו על חשבון הרכבות שהיו פתחות שהצבא הגרמני היה זקוק עם חיילים תחמושת, נבנה העדפה אפילו לרכבות שיגיעו אל מחנות ההשמדה. קרבה לגבול המזרחי של שטח הגנרל גוברנמן, אותו שטח הממשל הישיר של גרמניה בפולין, גם כאן כחלק מהשקרים שסיפרו ליהודים שמיועדים להשמדה, אמרו להם שהם נשלחים להתיישבות מחדש ולעבודה במזרח. הגנרל גוברנמן היה ריכוז גדול של יהודים, ושוב, זה היה שטח שלטון נאצי ישיר, ולכן הנאצים ניסו שם לבצע כמעט כל מדיניות שהם רצו. היו גם שם סמכויות בלתי מוגבלות. וכך הנה הסיבות והגורמים שקבעו את מיקומם של מחנות ההשמדה. תחילת ההשמדה ושיטות ההשמדה בשלב זה. קודם כל, מי שעובד במחנות ההשמדה אלה בעיקר אנשי אס-אס, זה הניסיון בהשמדה בגז, אלה אנשי אס-אס שהיו שותפים למבצע אוטנזיה, המתת החסד, שלמעשה התבצעה כלפי גרמנים שנולדו עם פיגור שכלי או כל בעיה נפשית, זאת כדי לתאר כמה גרמנים ועוד גנטיות עתידיות שעלולות לפגוע בתואר הגזע. הגרמנים השמידו קודם כל מהעם שלהם, ואנשי האס-אס שהתמקצעו בהשמדה הזאת, אחר כך עברו לטפל בהשמדת העם היהודי. אנשי האס-אס צירפו מקומיים אוקראינים לטביים שהיו שבויי מלחמה, ככוח עזר לפיקוח ושמירה על מחנות ההשמדה. והמחנות תוכננו בקפידה כמחנות קבע. מטרתם הבלעדית השמדת העם היהודי בגז ה-CO. זה אותו גז שנפלט מצינור המפלט של המכונית, זה עדיין לא הציקלון V. זה הגזים האלה מאחוריהם היו מנועי טנקים שהזרימו את גז ה-CO, והיו בתי חרושת למוות. רוב היהודים נרצחו מיד עם הגיעה למחנה, ולהוציא קבוצה קטנה של יהודים שעסקה עבודות שונות במחנה בהתאם לצרכי הנאצים, ממש בית חרושת למוות, מהירידה לרכבת לשאר כל תאי הגזים. כשאנחנו הולכים מחנה ההשמדה, נחלק אותו לשלושה אזורים עיקריים. אזור הקליטה, יהודים מגיעים ברכבת אל מחנה ההשמדה, בחלק מהמחנות הם עוברים סלקציה בין העבודה ובין למוות, זקנים, נשים, ילדים קטנים וחולים לחו"ל, לפעמים אפילו ישירות להשמדה, גברים ונשים צעירות לחו"ל לעבודות הכפייה ואחר כך להשמדה.
בחלק ממחנות ההשמדה בכלל לא הייתה סלקציה ביהודים, מיד הובאו להשמדה בתאי הגזים כמו במחנה טרבלינקה. אזור ההשמדה, יהודים מובלים אל מבנים. אנשים וילדים הובלו ראשונים לצריך התפשטות ושם לתאי גזים. נאמר להם שמטעמי היגיינה הם צריכים לעבור רחצה וחיטוי ונדרשו להתפשט. הם נכנסו לחדרים, דמויי מקלחת, דלתות מנהלות מאחוריהם, אין תאורה בתאי הגזים. לפעמים היהודים אולצו לעבור את הדרך בריצה כשהנאצים מזרזים ומרביצים להם. יש כינוי לשביל המעבר הזה, הדרך לשמיים. דרך חורים בתקרה והצדדים מוזרם גז בתוך חצי שעה, כל היהודים מושמדים, ולאחר מכן הגופות מוקדות לכיוון אחר. או במחנה השמדה ישנו אזור מגורים, מבני מגורים, ששם גרו מספר מועט של יהודים שעבדו בעבודת הכפייה, עד שגם הם נשלחו להשמדה. שוב, הם לא התרגלו לרעיון שזה מקום קבע והם יכולים לנצל. הם קולטים את היהודים שעובדים לרכבות, חלק מהיהודים הם הזונדר, קומנדו, שתפקידם למיין את חפצי הקורבנות, לנקות את קונות הרכבת, להכין את הקורבנות לרצח, לגזול את השיער, לאחר המוות לעקור את שיני הזהב ולפנות את הגופות אל בורות הקבורה, ואחר כך או להכין אותו לנסות. דוגמה למחנה השמדה שכזה הוא טרבלינקה, שהיה מחנה רצח בלבד, אך חרדה בו שיטת הונאה והצבא. היהודים יורדים ברציף רכבת כדי להטעות אותם ולתת להם אשליה שהם נוסעים משם. אפילו היה לוח זמנים, הייתה תקופה. מיד כשהם מופרדים, יורדים מהרכבת, מפרידים אותם לשתי קבוצות, לנשים וילדים, קבוצה ראשונה, קבוצה שנייה גברים. נועמים לפניהם אנשי האס-אס להרגיע אותם, להגיד להם שהם מגיעים ממחנה מעבר. הוא הסביר כי עליהם להתפשט ולעבור רחצה בחיטוי כדי למנוע התפשטות של מגפות, ובסוף הרחצה יוחזרו להם חפצים. אפילו תמורת דברי הערך שהופקדו ניתנה להם קבלה. זהו שקר שמבטיח הליכה שקטה. בטרבלינקה נספו כ-880,000 יהודים ממקומות שונים באירופה. הנה דגם של מחנה השמדת טרבלינקה, דגם משוער. המטרה שלי במצגת הזאת נובעת אני אגיד את זה, בשנים האחרונות ישנה זילות ענקית בנושא של השואה. אחת הדוגמאות העכשוויות, למשל דובר הבית הלבן, שסיפר לנו שאסד הוא יותר גרוע מהיטלר, אם מישהו שמע את זה וחי. גם ראש הממשלה שלנו, שהודיע בפרהסיה בזמנו, שחאג' אמין אל-חוסייני המופתי הוא זה שפיתח את השיטה של הפתרון הסופי, וכהנה וכהנה וכהנה. אמא שלי זכרונה לברכה בוגרת אושוויץ. מעניין איך היא אמרה לי, היא לא חיה כבר 11 שנים, איך היא אמרה לי, השם חיבה שלי במשפחה היה יוחנן. אמרה לי, תשים לב שבמשך השנים ינסו לטשטש ולעמעם את מה שקרה לנו. ואל תיתן לזה, ואני משתדל להעביר לכם, ואני מקווה שתעבירו גם לחברים ולילדים שלכם. רצח העם היהודי לא היה דבר כזה בעולם. אין דוגמה ולא היה. וכל הפרשניות והניסיון להשוות לרואנדה ולשמואנדה וכל הדברים, לא. זה היה רצח מתוכנן בשלבים ובזמנים ועם פסיכולוגים ועם מהנדסים, you name it. היה מתוכנן להשמיד את הגזע היהודי. ואין מה להשוות. ושאף אחד לא ייקח את הטייטל הזה של השואה כמו שנוהגים לעשות את זה בשנים האחרונות ולהצמיד את זה לפה, לשם, לכל מיני אירועים. לא! וזה חשוב לי להעביר לכם. אני דור שני. לא דיברו איתי בבית על השואה. בדרך כלל כל ניצולי השואה לא דיברו. מה שהם דיברו כולם בשמחה ובגאווה, איך הם הצליחו לגנוב לחם ועזרו לאחים שלהם, ואיך הם הצליחו לברוח מהגרמנים. לא תשמעו כמעט ניצול שואה
שנספר על הזוועות שעברו עליו, על הניסויים שעברו עליו. אמא שלי סיפרה לי, היא הייתה עם שתי האחיות שלה באושוויץ, הם עמדו כל בוקר בשורה של סלקציה של דוקטור מנגלה. וזה היא סיפרה לי, איך היא הצליחה את אחותה החולה לשים באמצע, ואחותה הראשונה עמדה קדימה, והם לחצו את אחותה החולה כדי שדוקטור מנגלה לא ייקח אותה למוות. זה היא סיפרה לי בגבורה. אבל כשאני בתור ילד הלכנו לים וראיתי שלאמא שלי יש פה חור, ושאלתי אותה, אמא, מה זה החור הזה? אז היא אמרה לי, הייתי חולה. אבל היא לא סיפרה לי שהיא עברה את אחד העינויים באותה קליניקה של דוקטור מנגלה. הם התביישו בזה. לא היה דבר כזה, ואני מבקש מכם, באמת, כחבר, ואני אוהב אתכם, תקפידו להעביר את זה הלאה ולהטמיע את זה. זה היה רצח של העם שלנו מתוכנן לפרטי פרטים. זה לא היה מלחמה בין שבטית, וזה לא היה מלחמה בין אומות, שום דבר. זה היה רצח כי היטלר והעם הגרמני אחריו, והעם הגרמני כולו. נכון, יש מתי מעט שעזרו פה ושם, אבל כל אחד בגרמניה אז הסתכל אותה, עקרת בית שהסתכלה מהחלון המטבח שלה וראתה שמובילים יהודים, ואותו נהג אוטובוס, כולם היו שותפים שם לעסק הזה אז. כולם. זאת הבקשה שלי אליכם. תטמיעו את זה. תודה רבה.